ישראלי. יש סרט אחד שראיתי אותו 7 פעמים. 7 פעמים. זה סרט על שוטר מרוקאי. מה? יש פה מרוקאים? לא שמעתי תכונה ככה בקהל. איך אומרים היכל התרבות במרוקאי? היכל התרבות. אין דבר כזה? מי אמר? היכל התרבות במרוקאית. מה? היכל התרבות. מרוקאים זה עם יוצא מן הכלל, אל תחשבו. לפני 3 שבועות הופענו בדימונה. היכל התרבות, 3,000 צופים, שאלנו איך אומרים היכל התרבות במרוקאית, אחד באמצע אולם אמר, רק רגע, בבקשה. היכל התרבות במרוקאית זינזנה. לא, סתם. מרוקאים זה היה מצוין. כאן תדעו לכם, היחידים בעולם שמתחלקים לשניים זה המרוקאים. באמת. יש את המרוקאי העצבני והמרוקאי הרגיש. המרוקאי העצבני הוא בא הביתה וככה נכנס בדלת, דופק את הדלת, נכנס פנימה, עומד ליד הדלת ככה. הראש שלו זה כמו של הצוללת. אשתו אומרת לו, שלום זוזף, זה אתה? אומר לה, בבוא אלי אבא שלך אם זה לא הייתי אני. זה המרוקאי. אבל יש את המרוקאי הרגיש, שלאט לאט בשקט, סבלנות, רכות, סולידי, נאיבי. הוא נכנס הביתה, סוגר את הדלת, הוא שומע הכל בחדר המיטות. היי, זוזף, מה השעה? אומר לה, מוקדם, שלא תתרגל, 10 בלילה. פתאום השעון קיר מצלצל 1. אומרת לו, מה זה? אומר לה, מה את רוצה? שיצלצל גם את האפס? והוא נכנס פנימה. איך שהוא נכנס פנימה? הוא רואה במיטה שלו גבר זר. לא מתרגז, רגיש. סולידי. נאיבי. הוא מסתכל, אומר לו, מה אתה עושה במיטה שלי? מילא אני מוכרח ואתה? אז אשתו אומרת לו, מספיק, אל תעביר נושא. תדעו לכם, עשו סטטיסטיקה בעולם וגילו שמרוקאים מכניסי האורחים הטובים ביותר בעולם. שאתה מגיע לבית מרוקאי, פותחים איתה שולחן ומגיסים לך מכל טוב, נכון או לא? המקרר על השולחן. ואחד אמר לחבר שלו ככה, תבוא אצלי ותרגיש חימום בבית. תיישבו ליד השולחן, אומר לי, אשתו זוזת. היי זוזת. היי זוזת. סתיים ערק. שאלה. אבל זוזת הייתה אישה פמיניסטית. גרה ברחובות. והוא התרגזה שעשה לה ככה עם האצבע. עצבים סילה מפה, לאט. היא ניגשה עם הכוסות והיא דפקה אותם על השולחן.